היי מיך, אל תשכח תקן את הנזילה בשירותים. השארתי לך רשימה של קניות רק של המיוחדים. ולגוני יש היום חוג לכדורגל, ושי ביקשה שלא תשכח את הבקבוק לאורי. כמה התגעגעתי לדברים הפשוטים, רשימת מטלות וסתם דברי חולין. 15 שניות זה כל מה שיש בינך לבין החיים. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. היי אבא, השארתי פתק על המקרר, אמא הכינה מקרוני, תאכל לפני שזה מתקרר. תבדוק לי ביטוח לנהג צעיר. אבא, מישהו פגע למיה מאחור במכונית. כמה התגעגעתי לדברים הפשוטים, רשימת מטלות וסתם דברי חולין. 15 שניות זה כל מה שיש בינך לבין החיים. קומה 13 ורויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. איך הדברים הפשוטים הופכים להיות העיקר? צפוף במעלית, ים של אנשים, הלב שלי נעקר. רוצה הביתה לשקט והיופי המוכר. רוצה לאהובה שלי שנותנת לי את השקט של הכפר. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. קומה 13 ברויאל, מה יש לי פה בכלל? רוצה הביתה, הביתה לשקט של הכפר. אבא, מה עם המילואים למכבי?